Tipo, bueno, esta noche por encima de la roba. Esta noche por encima de la roba. מי זה? נעלה, אבל אל תריב איתם אחי, בואו אני אקח את האוטו ונעוף מפה. המפגרים האלה של המלכה שם. בואו אני אקח את האוטו ונעוף מפה אחי. Да,
יש עוד של הבוס. אוקיי. תגיד לך כדורים קצת ב-SMG. כן, כמובן טוב. אתה עלית אותך, לא הרבה. גמיה כזה. לא, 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 לא. טוב, אני לא מכנס לבית הזה פה. של הבוס יותר טוב מהלג'נדר? הבוס, אני חושב בו. הרטע שלו הוא ממש חזק, כאילו הוא משתולל לכל כיוון הזה של הבוס. הרגיל פחות פחות טוב כאילו? כאילו הוא יותר מהיר, אבל הוא יותר חזק, אבל הריקויל הוא מאוד חזק, כאילו הרטע שלו. יש רק 4 זוגות, 4 יחידים שקולט 11 אנשים, 7 קבוצות, כן. טוב לנו. תבדוק אחי שהכל טעון אצלך, שהכל בלבש. הכל זה דבר טוב. הכל הלב.
אוי, הספינה בזון, אחי. חייבים לעלות לספינה, אחי. בואו תגיד פה דיפה, בואו. אנחנו עולים לספינה, אחי. מי רוצים שם בלב? כמובן. אתה רואה את המחוץ פה, את הקבל? זה הקפיץ שלנו למעלה. עוד למעלה לעבר, בוא נגדל. קח את זה חדש, קח את זה חדש. בוא לפה אחי לפה. עכשיו חופשי, יש אחי חופשי. בוא נגדים את זה. תראה רק סנייפים הכי פחות טובה. אפשר ליפול עד למטה ואז לעשות קצת כזה, להגיד כזה. נכון, נכון, נכון לגמרי. אחי, זה אחרונים. אה, זה קצת קצת שונות אחי בכלל. ליפות על זה. אחרון אחי. איפה? תן אותה. עקפתי כפר. ברקוד. איך? בחקטע אחי? אתה בנו כפר? כן. כן. אני מבין, אני רואה לך. הייתי שם שרים. בלב אחי. תגיד, זה אחרון שם בשם.